סימן תוף קוף יוד א', סעיף בייס, בחלקו השני של הסעיף. אבל במים שאוכמו מערב יום טב, מותר לרחוץ כל גופוי אפילו כאחד. מסביר המשנה ברורה שאפילו שבשבת אסור לרחוץ כל גופוי, אפילו עבר עבר וכל שכן כל גופוי כאחד אסור לרחוץ בחמין, יום טב שייני. ביום טב אמנם אסור לחמם מים לצורך רחיצת כל גופוי, כמו שהתבאר בתחילת הסעיף, כי אין בזה צורך לכל נפש אלא למעונגים בלבד, אבל במים שהוחמו כבר מערב יום טב מותר לרחוץ בהם כל גופוי. מיודב כחוץ למרחץ, אבל במרחץ אוסור. המשנבור מסביר שבמרחץ אוסור לרחוץ את כל גופוי, אפילו במים שהוחמו כבר מערב יום טב, והסיבה לכך כמו שמבואר בשבס דף מ, משום גזיר הסבלונים, שהבלנים היו מזלזלים באיסור רחיצה, לכן אסרו חזל רחיצה במרחץ. אומר הרמוב, יש או עשרים בכל עניין וכן נויגים, יש עשרים וסוברים שרחיצה אסורה בכל גוונה, ביום טף כמו בשבס, וכן נויגים. נקרא את המשנה ברורה. אומר המשנה ברורה, סעיף קוטן תסבוב מערב יום טב מותר. מה כתוב בשולחון נורוך? אבל במים שאוכמו מערב יום טב מותר לרחוץ כל גופוי אפילו כאחד. אפילו דבשבס אוסור אף עבר עבר וכל שכן כל גופוי כאחד, כדי זה בסימן שין חובוב ביום טב קילטפי. אבל במרחץ אוסור, היינו אפילו בבייס החיצוין של מרחץ אוסור לרחוץ בחמין, ולא הותר שם אלא להשתתף בהם. אוסור, דאוסרו חכומים רחיצה במרחץ משום גזיר הסבלונים, שהיו מזלזלים בזה לעשות באיסור כמבואר בשבס דף מם. במרחץ אסור לרחוץ בכל גוונה גם ביום טב, למה? גזירה משום הבלונים. ויש או עשרים בכל עניין, דסביר אלו דין חילוק בין שבס ליום טב, ואוסרו רחיצה ביום טב כמו היא בשבס, ודווקא כל גופוי כאחד, אבל עבר עבר לכולי על ממותר לרחוץ, ואפילו להשתתף באותם חמין אסור לדעה זו. לא ידוע לי מה הכוונה להשתתף באותם חמין. מיהו, לעניין תינוק, גם לדידהו מקילינן ביום טב יויסר מבשבס, ומותר לרוחצו אפילו בחמין שאוכמו ביום טב, וכנל, וכל שכן בחמין שאוכמו מערב יום טב. אפילו בחמין שאוכמו באיסור, כמו שמבואר במשנבו הליל בסעיף קוטן יוד בייס, מותר לרחוץ בהם תינוק. אוכן, בתינוק שאין מורגל כל כך אף בימי החול ברחיצת כל הגוף, אפשר דאף ברוחמו מערב יום טב יש להחמיר, ולעת הצורך בוודאי יש להקל. ויין בליהו רבי שכוסף דרוב הפויסקים סביר אלו כדאו ראשוינו, אלה שנוהגים לאסור ואין לשנות המנהג. וכן נויגים לאסור רחיצה ביום טב כמו בשבס. ולעניין אישה שחל תבילתה ביום טב, הסכימו כמו אחרוינים שצריך להיזהר שלא יהיה במקווה רק פושרים, דאם לא יכן אסור לטבול בהם, וכל זה אם הוחמו המים ערב יום טב, אבל ביום טב אסור להחם על ידי ישראל, ועל ידי אקום יש לאוכל. וכל זה שיש לאוכל להחם על ידי אקום זה דווקא בליל יום טוב בייס, אבל להחם ביום טב א' לצורך ליל בייס, אין לאוכל כלל. אם לא אישה ישראל ייקח מהמים לשתות מהם קפה או להדיח כאליו, דבזה מותר מדינה, כדין ממלא חבית מים המבואר בסוף סימן תוף קוף ג', ורק שצריך להיזהר בכל זה שלא להוסיף אחר כך מים להיורה, אלא בתחילה ימלא כל היורה מים כפי השיעור הצריך לו. כלומר, לחמם על ידי אקום מותר אפילו בליל יום טוב א', לא כמו שאמרתי מקודם רק בליל יום טוב בייס, אלא על ידי אקום מותר אפילו בליל יום טוב א', כמו שאשר הציון אומר שיש להקל, כמו דעת כמה ראשונים שסוברים שאפילו לצורך רחיצת כל הגוף רק איסור דרבונון, ממילא על ידי אקום זה שבוס זה שבוס וזה צורך מצווה ולכן מותר. אבל לחמם ביום טוב א' לצורך ליל בייס
אין להקל כלל, אין להקל כלל, אולי משמע שאפילו על ידי אקום גם אין להקל. מה כן אפשר לעשות? שהישראל ישתמש במים לשתות מהם קפה או להדיח כאליו, שאז מדין המותר כדין ממלא חבית מים, שמכיוון שיקור את המילסה לצורך שתייה, אז מותר. רק צריך להיזהר שלא להוסיף אחר כך מים ליורה, אלא מתחילה ימלא יורה מלא המים כפי השיעור, אז צריך לו גם לצורך התבילה. ויתר סעיף ג', אדם מותר לטבול ביום טב מתומתו. אומר המשנה ברורה רוצה לא אמר, אף על גב דקלי אוסור להטבילוי ולטהרוי מתומוסוי ביום טב, מפני שנראה כמתקן הכלי על ידי זה, עוד דום שייני, לאדם מותר לטבול ולטהר ביום טב. למה? מפני שהוא נראה כמצנן עצמוי במים. ועיין לאל סימן שין חובוב סעיף חס, במשנה ברורה הלוך השום ביארנו כל פרטי דין זה.